פסח. פסח הוא הרבה יותר מסיפור שקרה פעם. בואו נסתכל על החג דרך העיניים של חוכמת הקבלה. מצרים. מצרים זה יחסים של פירוד. סוג של חיים בתוך שלולית של אגו, ניצול וייאוש, כשכל אחד דואג בעיקר לעצמו, ושאחרים יאכלו חצץ. ישראל זה מצב הפוך. החיים מלאים שמחה, אהבת הזולת, ערבות הדדית. רגע, על מי אנחנו עובדים? אומנם אנחנו חיים בישראל, אבל אנחנו במצב מצרים. במצב מצרים מי ששולט בנו הוא פרעה, נציג תרבות האגו. הוא אוהב לסכסך, לנתק, להפריד, למשול, וחומוס עם פול בחמישי בבוקר למרות שזה לא טוב לו לעיכול. משה לעומתו הוא נציג החיבור של ישראל, והוא יודע שאין לו סיכוי לצאת ראש בראש מול פרעה, אלא אם כן כל העם יהיה מאוחד. ועכשיו אנחנו מוכנים ליציאת מצרים. סנה בוער, מטה, נחש, דם, אש, חרוסת ועוד עזרון נטויה. הכל בעצם מספר על הבחירה שלנו בין מציאות של שנאה ופירוד לבין דרך של חיבור ותקווה. כי ככה זה תמיד. או שפרעה שולט בך, או שאתה נותן יד למשה. גם עכשיו. אז במי אתה בוחר שנה?